ברוכים הבאים לעוד פרק של בדרך לשלמות. אם לא עשיתם סאבסקרייב, אם לא עשיתם סאבסקרייב, לא עשיתם לנו לייק, לא נרשמתם כמנויים, לא הגבתם, דירגתם בספוטיפיי, באפל פודקאסט, עשיתם לנו פולו ברשתות החברתיות, זה ממש הזמן. הנה אני נותנת לכם 20 שניות, סתם לא, 10, 9, 8, 7, 3, 2, פגעתי 8, 7, 3, 2. לא יודעת. לא, אני פשוט לא רציתי לבזבז זמן. אוקיי. לא, אבל אגב זה באמת נשמע עבודה ממש קשוחה, וזה בדיוק שנייה, וזה סופר יעזור לנו, כי כאילו ליטרלי איזה 85% מהאנשים פשוט לא מדרגים, לא עושים שום דבר אקטיבי, ואנחנו חייבים את העזרה שלכם. אז פליז, אם אתם אוהבים, תתמכו. מה הולך? קומיוניטי. היום לי יש רעיון לפרק. אוקיי. והתארחנו בפודקאסט מהמם, שבטח יצא כבר, עוד יצא לפני הפרק הזה. נכון, בפודקאסט שקוראים לו מה בליבה, של שירל. נכון. והיה מטריף ברמות. יש שם דיון מדהים. כן. זה היה קטע להיות מרואיינות. כן, אבל תמיד איכשהו אנחנו כאילו, מה זה מרגישות עם זה בנוח, נכון? כאילו לי היה סופר. אחותי, את יודעת, ברמה שאני כאילו אמרתי, בא לי שיראיינו אותי כל הזמן. ברור. כל היום להיות בכתבות ושיראיינו אותי, ככה רציתי. לגמרי. זה היה נורא כיף. אז פתאום כאילו אמרתי לעצמי, איזה קטע, כי עלה שם הנושא הזה של לא לקרוא לך שמנה. שאת גם מעירה לי על זה, גם בפרקים. כאילו, אני לא שמנה, אני מהממת, אני לא זה, אני זה. אני לא שמנה, אני נדירה. עכשיו, למה להגיד על מישהי שמנה? זה בהכרח שהיא לא נדירה. בעיניי שמנה זה שם תואר. ואת יכולה להיות שמנה נדירה, שמנה מדהימה, שמנה יוצאת דופן. אני לא חושבת שצריך להגדיר בן אדם על פי איך שהוא נראה. זאת אומרת, אל כן, תגדירי אותי. כן, אבל זה על הקונטקסט. באיזה קשר זה היה? תזכיר לי. אני חושבת שכאילו אז דיברנו כאילו על משהו של דימוי גוף, כאילו, אני לא זוכרת בדיוק על מה היה, כאילו היה בדיוק אמרנו את זה, ואז אמרתי, שתי שמנות זה, אז את אמרת לי, אני לא שמנה. אוקיי, בוא נפרק את זה. תחשבי שאצלי המילה שמנה, היא עומדת בהקשר ישיר כמילת גנאי, כי סבלתי ממנה כל החיים. אוקיי. קראו לי שמנה כמילת גנאי, לא אמרו לי, אוי, את שמנה יפה, כמו שאמרו למישהי רזה, וזה לא היה ממקום של להעליב אותה. דרך אגב, יש המון העלבות של את רזה מדי. לא מסייגת את זה, זה קיים. ברור. אז המילה שמנה כל כך מזוהה אצלי כהעלבה, כהכפשה, כמילת גנאי, שעם כמה שהייתי רוצה שיוציאו אותה מלקסיקון מילות הגנאי, והיא באמת תהיה שם תואר כמו שמנה, רזה, נמוכה, בלונדינית, ג'ינג'ית, עיניים חומות, עיניים ירוקות, כזה. השינוי הוא, קודם כל, כדי לבצע שינוי כזה, צריך זמן, ולבסס את השינוי הזה. שינוי בך או שינוי בכללי? בעולם. אוקיי. ובי, על אחת כמה וכמה, כי אצלי הוא מתקשר למשהו נורא מאיים, אימתי, לא נעים. עכשיו, מצד אחד אני יכולה להגיד, וואלה, כן, אני שמנה, אבל מצד שני, לא בא לי להגדיר את עצמי. אם המילה הזאת כל כך תופסת אצלי נפח שלילי, לא מעוניינת להגדיר אותי במילה שמתקשרת אצלי כמשהו שלילי. אז אני אומרת לעצמי שאני מהממת, אני יפהפייה, ויש לי גוף יפהפה, ואני סקסית, ואני נדירה, ואני פצצת על, בלי שתגדירי אותי כשמנה. כן, אבל רגע, שאלה למטיבי לכת, כאילו, האם עצם זה שאת עושה את התרגום ששמנה זה דבר רע? אני גם לא תופסת את עצמי כשמנה, דרך אגב. כי למה? כי שמנה זה דבר רע? לא. שמנה זה עובדה. זה שמנה זה מראה, אני לא רואה את עצמי שמנה. אבל זה עובדה. לא, זה עובדה בעיניים שלך. אני בעיניים שלי רואה את עצמי מלא דברים אחרים. לא, אבל את גם וגם וגם וגם. אבל אני לא מגדירה את עצמי כשמנה. בגלל שאת מפחדת מהמילה? לא. כי אני לא רואה אותי שמנה. ראיתי את עצמי כשמנה כל חיי, גם בימים שהייתי רזה.
מהמם, 25 קילו פחות מהיום, ראיתי את עצמי, כן. בשיא הרזון שלי, כשהצלעות בלטו, ראיתי אותי שמנה. היום אני לא רואה את עצמי שמנה. מבחינתי זו הגדרה שלא קיימת. אני מבינה שזה גדול עלייך. ממש. אבל ככה אני מרגישה. וזה יכול להישמע כאילו זה, אבל אולי זה התרפיה שלי עם עצמי סביב הדבר אז הזה. את פשוט, את נמנעת כאילו את מתחמקת מהמילה כדי לא להתעמת איתה. לא. אני פשוט, מבחינתי היא לא רלוונטית. אין שמנים בעולם? בטח שיש שמנים בעולם, אני חלק מהם, אבל אני אז לא את אמרת מגדירה שאת את לא. עצמי כשמנה. אני לא מעוניינת את לא אומרת שידברו את זה. עליי כשמנה, שידברו עליי כמאיה. המראה שלי אבל אם אין לו כרגע- קשר לשום דבר. אבל אם אומרים שאת יפה, זה גם מראה. נכון, זה גם לא משהו שלדעתי חייב לציין. אפשר לציין עליי את כל התכונות המדהימות שלי. אני אהנה יותר אם יגידו לי וואלה. שאני יפה, למול שיגידו לי שמנה חד משמעית. זה להיות מתייפפת להגיד, אז שלא יקראו לי יפה. נכון. זיבי, אני מאוד נהנית שקוראים לי יפה, כמו שכשרזיתי, מאוד נהניתי שאמרו לי, יואו, את יודעת, רזית." רזית. אני כזה, רזיתי, החמיאו לי שרזיתי. היום, אפילו חברות טובות שפוגשות אותי ואומרות לי, מה זה, רזית? אני כזה, אני מתעלמת. לא מעוניינת להתמודד עם השאלות של רזית השמנת, שמנה רזה. אשכרה. כן, אולי זה ייפטר אצלי בהמשך. כרגע זה המצב הנוכחי, currently now. אוקיי. זה יכול להשתנות, כאילו. טוב, אז נגמר הפרק. למה? אוקיי, בואי נפתח את לא, הפרק. כאילו אין לי יותר מה לשאול, בסדר. אוקיי, אז בואי נדבר על זה רגע. בואי שנייה גילוי נאות, אנחנו בדיוק פרק אחרי יפה. ברור. אנחנו בדיוק פרק מקצוען, אחרי מאמי. שאירחנו פה את חן שלו, כן. שדיברה איתנו על האנורקסיה שלה, אנורקסיה נרבוזה, זה ממש מחלה לכל דבר, זה גם מחלה פיזית וגם מחלה נפשית, שזורה אחת בשנייה, וזה משהו שלא דיברתי עליו כאן בפודקאסט, ואולי הגיע הזמן כאילו שנייה להציף את זה, כי זרקתי את זה ככה כבדרך אגב בתוך הפרק איתה, אבל מעולם לא דיברתי, וגם את לא, על הפרעות האכילה לא כתובות, או לא מאובחנות שלנו, ואני במין בשבוע האחרון, לא רק בעקבות הפרק עם חן, בשבוע האחרון אני מגלה כל מיני סימפטומים, אני מגלה על עצמי באיזה הפרעת אכילה הייתי, וכמה היא הייתה חלק מאוד מאוד נכבד מחיי, וזה התחיל, שמעתי, עדן חסון יצא מהארון, והוא כתב שיר, שקוראים לו סוף סוף אני. אני שומעת ככה את השיר, אני ניסיתי, לא מה. כן, כזה. שיר מדהים. חמוד כזה. עכשיו, נו. אני שנייה רוצה להיכנס לליריקס. דקה. רציתי מאוד לפתוח את זה, לקח לי זמן להיות מוכן, אצלי האמת נמצאת בקצה, אז לא נפגשנו ממזמן. זאת אומרת, העומק של הדבר הזה, שהוא לא פגש את האמת שלו, את עצמו, הוא ברח מעצמו כל הזמן. ואז הוא אומר, ומה יש להפסיד אם אני לא אני, עם כל ההון שבעולם? מלא לעתים תקועים בארון, בסוף מבין שהכל סתם. ואני פתאום, אני שומעת את השיר, ואני ככה, הייתי ביום רגשי כזה, לדעתי ימי ביוץ כאלה, את יודעת, שאת מאוד מחוברת. כל דבר את מקשרת לביוץ. רק אני לא שתדעי ראיתי שביוץ דבר כזה. ומחזור זה משפיע, זה הורמונים, זה כן. משפיע עלייך, על נכון. ההתנהלות שלך ביום יום באופן גם ישיר. שלמה יגיד לך, כן. ברור, נו מה. בואי, אנחנו לא צ'יפסטריות. תמיד שאני מקבלת, אז שלמה אומר לי, קיבלת? כן, אני רציתי להגיד לך שהשבוע היה לי תחושה, אז אמרתי, אני אהיה רגוע. כי הם מזהים, גם ציון מזהה כשאני צריכה ברור. לקבל מחזור, יש כל מיני סימפטומים שמתלווים לטרום קדם וסת, נגיד תסמונת עלייה קדם. בטונים, כן. חוסר סבלנות. כן, שוקולד, תביא כן. שוקולד, כזה. בדיוק. כן, אז זה בגדול. אז היה לי כזה, נסעתי באוטו והייתי עם עצמי, והייתי כאילו נסערת ושמתי על פול ווליום, ושמעתי את השיר, ופתאום קלטתי שכל מה שאני עושה בתקופה האחרונה,
בשנה, שנתיים האחרונות, ברשתות החברתיות, כאן בפודקאסט, זה ממש יציאה מהארון לכל דבר. אמנם אין לה קשר באופן ישיר להומו, לסבי, טרנס, צ'וקו, לכל אחד יש ארון אין שטויות. לזה, בדיוק. ואז קלטתי שלכל בן אדם באמת יש ארון. ברור. וככל שכאילו, קודם כל נפלה לי התובנה שיצאתי מהארון בשנתיים האחרונות, של לעמוד בבקינים ברשת זה לא בשביל אף אחד, זה בשביל עצמי. נכון. זאת יציאה מהארון, של ההתמודדות של כל הדברים שאני מציפה ומראה ומשקפת, ובאומץ רב משתפת אנשים שהם זרים לחלוטין, קבל עם ועדה, כל אחד יכול לגשת לערוץ הזה ביוטיוב, ולשמוע את נבחי נשמתי, שזה ממש יציאה מהארון על אמת. ברור. בדיוק, וככל שאני כאילו שומעת את השיר, אני קולטת, אני ימשיך שנייה להבין, אני רוצה לגרום לך להבין מה גרם לי להבין את זה. הוא אומר, והיום זה אחר, כי הזמן מרפא ובלילה פחות קר, יש את מי לחבק למלא את הריק ואת הטעם לחיי, אני סוף סוף אני, אתם סוף סוף אתם, איך חיכיתי למפגש, יש מלא לחדש, לא לברוח יותר, ושום דבר לא מטושטש. ואז הוא כותב, אין דברים כמו עדן חסון, בא לי שהוא יישב פה על הספה. איך אמרנו באוטו? איך אמרנו לפני יומיים באוטו? זה היציאה מהארון המושלמת. הכי מושלמת שראינו בחיים. באמת, עדן חסון, באמת אני אשמח שהוא יישב פה, אני חושבת שהוא אדיר. הוא ניצח. ואז הסוף של השיר זה מלא לעיתים אבק בארון, בסוף מבין שהכל סתם, אז הפסקתי לכתוב, עד שתשוב האמת, ולא חשוב כמה יכאב, מי שאוהב יאהב, ומי שלא, לא חייב, הספיקו לי חודשי הסתיו. ואני מגשדרת את חיי, כולם בחו לראות את זה, הוא היה מאוד מרגש. וואו, אני פשוט גשדרתי את חיי באוטו, ובוכה, ואני גם לי, הספיקו לי גם חודשי הסתיו, אני לא מתכוונת להתחבא יותר, די, מי שאוהב שלא יאהב, ומי שחייב, למי שכואב שלא חייב, ככה התחלתי לשנן את זה, ופתאום, זאת האמת, נכון נני. יש לי פיפי. יא חיים, את רוצה ללכת לשירותים? אני רוצה הפסקה? אין לנו זמן לזה. אין, גם אחרי לידות, בטח זה יוצא אצלך. כמה יש בו שלולית. שלולית, היא השתינה על עצמה, היא לא שלטה בעצמה. כי מלא נשים שעברו הריון, אמרו אחרי הריון את לא שולטת בצרכים שלך. אני רק אגיד שהייתי בטרמפולינות ביום שבת, ואחרי 2 פיזות ירדתי. קפץ 2 ונאלה אומר לי ביי, ואני כזה לא מאמין. אני שלא. וואי, בריחת שתן, אולי אפשר לעשות חסויות על חיתולים לבריחת שתן, זה גם נחמד. זה מה שמביא כסף. איך תמיד אנחנו מתעסקות בתחתון, תחתוני מחזור, תחתוני בריחת שתן, וזה. אוקיי, חזרה לענייננו. פתאום כאילו, זה גרם לי לחשוב, את יודעת, זה נכנס לך, מוזיקה, הרי יש במוזיקה משהו מרפא. בוא תסנטר. בדיוק, והמילים, בדיוק, כמה שהוא היה חשוף, גרם לך להיות חשופה למול השיר, וכל זה קורה כשאני לבד באוטו, ויש גשם, ואני מבייצת, הכל סוער, והכל קורה, והכל קיים, ופתאום אני כאילו, לא יודעת, הציף אותי, כל הילדות שלי הציפה אותי פתאום. וואו. וכל מיני התמודדויות, ופתאום הבנתי באיזה הפרעת אכילה הייתי עד כדי כך, שעד לפני שבוע אני שכחתי שבתור בחורה בת 22-3 שהגיעה ליעד שלה, שהייתי רזה מאוד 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 מאוד, פתאום נזכרתי בדפוס של החיים שלי, של היום יום. הייתי קמה בבוקר לחדר כושר, דופקת כאילו איזה 1.5 שעה ספורט, הולכת לעבוד משמרת שלמה באלדו, נעליים, והייתי רוצה לעשות, אני הייתי מנהלת את החנות, אז אני אחראית על כל הסדר, הארגון, הכל זה, שיראה טוב בחלונות ראווה וזה, יעדים של מחירות, את יודעת, ממש תקתקנית כזו, והרצון שלך כמנהלת זה לעשות כמה שיותר מחירות, כי את מקבלת בונוס כפול מהעובדות שלך. אוקיי. אבל אני הייתי אומרת לבנות, מפרגנת לכן את המחירות, אני אהיה במחסן. למה? כי הייתי יודעת שאני עולה בסולם וסוחבת דברים וכל היום בכושר.
ואז אשכרה. מסיימת את המשמרת, אוכלת פריחית אורז, עגבניה או תפוח, וחוזרת לחדר כושר, אחותי. חוזרת לחדר כושר, פעמיים ביום, ולא אוכלת כלום, ואז, אם הייתי בערב יוצאת, הרי הייתה לי שותפה על הדירה, ברור. והיינו עושות חרבו דרבו, היה תל אביב, היינו יוצאות, שותות, יין, היינו חיות על יין אדום, זה היה הקטע שלנו, אז כאילו איזה גברות אנחנו שותות יין אדום, שירז או מלבק, כאילו זה היה הקטע שלנו. והיינו הולכות להפי אאואר בדיזינגוף, והיה כזה, היינו מזמינות פלטת ירקות עם טחינה, שבבר כאילו הכי מתבקש להזמין צ'יפס ובירה, ברור. אבל הזמנו פלטת ירקות עם טחינה, ואולי עוד כמה נשנושים כמו אדממה, דברים שהם מאוד על טהרת הירקות והטבעונות והלא משמין, ולצד זה מפרקות בקבוק יין בערב, ואז הייתי חוזרת הביתה. הגיוני בסך הכל. מאוד בריא. ואז הייתי חוזרת הביתה, והייתה לי קופסה של כדור טבעי אומנם שמשלשל. הייתי לוקחת 2 כדי לשלשל את כל מה שאכלתי, וככה הייתי מתנהלת בעולם. וואו. עכשיו אחותי, אני הדחקתי את זה לגמרי. הדחקתי את זה שעשיתי את זה. הדחקתי, סליחה פליפה אתה מפריע לי ממי. הדחקתי את זה שעשיתי את זה. הדחקתי את זה שזה היה כלא היה. ואז השיר הזה הציף לי את כל הדבר הזה, שכאילו הוא כל כך היה מודחק שמעולם לא העליתי את הדבר הזה, את ההפרעת אכילה הנוראית, זה נורא הרי. ואני עומדת עם ציון, ואנחנו מטיילים עם פליפה ביום שבת בבוקר, ביחד, ואני אומרת לו, ציון, אתה זוכר שהכרת אותי? כאילו, אתה יודע שאני הייתי לוקחת כדורים משלשלים? ככה סתם, אחרי 10 זוגיות, מטיילים ביחד, יום אחרי שאני מגשדרת באוטו עם עדן חסון, אני בבוקר מטיילת עם ציון ופליפה, נופלת עליו, אתה יודע שהייתי לוקחת כדורים משלשלים? הוא אמר לי, זה לא שאני יודע, אני לא יודע שהיית לוקחת, אבל אני ראיתי את ההתנהלות היומיומית שלך בתחילת מערכת היחסים שלנו, האובססיביות ללכת לחדר כושר פעמיים ביום, וזה שאת לא הפסקת כאילו להיות בתזזיתיות, זה שלא אכלת, ממש סירבת לאכול, כאילו אם הייתי אוכלת משהו שהוא לא פריחיות וירקות, עם טחינה מדי פעם, או עם קוטג', מלא קוטג', והייתי אוכלת את הקוטג' 3%, זה מגדיל הדלוח, מים, זה לא קוטג', זה כלום, זה גועל נפש, קוטג' 5% זה סבבה לגמרי, אבל 3%, כאילו 2% האלה, ממש על זה יקום ויפול דבר, והוא אמר, ראיתי את ההתנהלות שלך באכילה, וראיתי שאת כאילו לא אוכלת, ובגלל זה, כאילו היה לי את הרצון להפציר בך לאכול, וכאילו תוך כדי קלטתי כמה בתוך הדבר הזה, אני הייתי בהפרעת אכילה הרבה זמן. ברור. בהתמודדות, וכל פעם שאמרו לי שרזיתי, נמנעתי מלאכול. ברור, אין מחמאה גדולה מזאת. וואו, הייתי כאילו ממש בטירוף על הדבר. אמרו, רזית, אני לא אוכל היום ארוחת ערב. רזית, אני לא אוכל היום ארוחת בוקר. 24, אני חייבת להיות 24, אני הייתי כבר מדי 26, אתה יודע מה זה 26? וואו. פיצית של טופ שופ, 26, בג'יימי. וואו. פיצית, את זוכרת, הכרת אותי, ככה הייתי ממש רזונת. ככה מותן, כאילו, עם כמה שאומרים לי רחבה, רחבה, רחבה. ככה פיצפונת. את יודעת, אבל החוצה לא היית עצובה. ממי, אני שחקנית מספר 1. כן. יפה שלי. גם בבית ספר יפה שלי, גם בבית ספר כשקיללו אותי, אז אני ישר שינסתי מותניים, עשיתי מזה מטעמים, יצאתי על כולם, הייתי ביג בוס. אני חזקה, אף אחד פה לא יפגע לי בשמחה, יעני. בחדרי חדרים את בוכה, מגשדרת, שונאת את עצמך, שונאת העולם, מרחמת על עצמך, כועסת, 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 אוכלת, אוכלת, אוכלת. ברור, אבל אז מגיע הרגע, כאילו הדבר והיפוכו, שפתאום מחמיאים לך ממש על הרזון, ואת רוצה להיות יותר רזה. אני יכלתי בקלות להיות במצב של חן. אבל אז ציון הגיע. וואי. זה ממש סרט, כי נכון, יש סרט כזה, and then Polly came. ברור. ואז ציון הגיע. באמת, כאילו, יש אלוהים בשמיים, את זה שתינו יודעות, ואני מקווה ש... אין על הקדוש. אין על הקדוש. אין על הקדוש, זה שרפה על הקדוש. שלח לי את ציון ככה
בצורה יחסית אגבית, כאילו, לא ידעתי אם אני רוצה להיות איתו, לא רוצה להיות איתו, ובחיזור מאוד איטי ועקבי, ציון הגיע לחיי, וההתאהבות איתו, וזה שהוא אהב אותי כל כך, וזה לא היה ולאט לאט הראה לך תלוי את מראה, הדרך, בדיוק. הוא לא אהב אותי בגלל המראה שלי. נכון. אנחנו התחברנו ברמה הרגשית, הנשמתית. התחלנו לייעץ אחד לשני, זה היה ממש לא מיני בהתחלה, היינו מרוחקים כמוני כמוך עכשיו. ממש מרוחקים פיזית, אבל כל כך נכנסנו לעומקים, והיינו גם כל כך שונים אחד מהשני, ואף אחד לא הבין מה הקשר ביניכם בהתחלה. בהתחלה הייתם ידידים. בהתחלה היינו ידידים, אף אחד לא הבין כאילו מה קשור עכשיו תהיו זוג, אתם לא מתאימים בכלל. וההתאהבות בינינו פשוט החזירה לי מין שמחה לחיים, שהחזירה לי אוכל לחיים, ואז התחלתי לאכול, אבל לא ממקום של בולמוסים ושנאה עצמית והלקאה. פשוט אכלתי כי נהניתי עם ציון ללכת למסעדות ולאכול איתו, ולהכין לנו פסטה בבית, וללכת לאמא שלו שמבשלת mother fucker מדהים. נכון. כאילו באמת, איך היא מבשלת, ואני צמחונית, אז היא הייתה ממש מכינה סקשן צמחוני רק למאיה. כאילו בהתחלה כשהגעתי, כאילו זה היה ממש, היא למדה, הם בוכרים, הם חיים על בשר, אז כאילו היא למדה, חיים על כבש. חיים על כבש, כפרה תביא כבש, אז כאילו, היא כאילו יצאה מהאזור הנוחות שלה כל הזמן, ופשוט חזרתי לחיים, אבל זה קטע, ואז אני מתמודדת היום עם הדבר הזה, ופתאום ההפרעת אכילה עומדת ממש מול העיניים, ומנגד אותך מדברת איתי על המילה שמנה, שבגלל זה בא לי לנקות את ההגדרות האלה ממני. שמנה, רזה, רזית, השמעת, גאווה, צמחת. תשחררו אותי מההגדרה הזאת, אין לי כוח לזה. זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי, אנחנו כבר לא שתי שמנות שמחזיקות את בדרך לשלמות. מבינה שאנחנו... ברור שלא. זה בדיוק זה. לא היינו מהיום הראשון. אז כאילו יש רגעים אנחנו שתי נשים עם סיפור ממשק על... הפרעות אכילה וקושי לרדת במשקל או whatever. ומעבר לזה, אנחנו כבר לא שם. נכון. אנחנו כבר, שירל בעצמה שאלה אותנו, אתם כבר לא רק בדימוי גוף חיובי. נכון. אנחנו לא. כי אנחנו כל כך הרבה, בדיוק, יש בנו כל כך הרבה וכל כך הרבה להציף פה, שאני חושבת שהבאנו את הדבר הכי אמיתי בעולם, חד משמעית. לתוך המדיה השקרית והמחושפת והמרושת. ואנחנו לא עושות, לא, איך אומרים את זה? אנחנו לא חפות מחטאים. אנחנו מרחלות קצת, ויורדות עליי, ואומרות, קצת פותחות פה חזית עם זאת וחזית עם זאת, אבל כפרה, אנחנו דוגרי של החיים. נכון. וההגדרה של שמנה או רזה, היא לא רלוונטית כלפינו. סבבה. אוקיי? כן. אני מקווה שהסברתי את זה נכון. הסברת את עצמך מדהים. מה איתך? אז מה איתך? אני שמנה. אז אני שמנה, כאילו לא דיברנו בכלל. אני שמנה נקודה. מקווה שאני אהיה שמנה פחות בקרוב. למה, מה תעשי אוזמפיק? אני לא נגד, אבל אני גם לא בעד בגלל שניסיתי סקסנדה וזה לא הצליח. סקסנדה זה המקבילה של אוזמפיק? סקסנדה זה מה שכאילו כן מאשרים, אוזמפיק זה להפרעות סוכר. אוזמפיק לסכרת, כאילו. לסכרת, אז כאילו לא מאשרים כבר למשקל, פעם בהתחלה זה היה. אוקיי. עכשיו כבר לא מאשרים, וסקסנדה לי עשה מאוד לא טוב, אבל אני לא נגד, בכלל לא נגד. אני בעד הזרים, לפעמים אתה צריך את הבוסט הזה, אין לך אותו פנימית, וזה דבר שמציק לך. וגם שמנים אוהבים פתרונות קסם, אז זריקות זה קצת פתרונות קסם, קצת, כאילו. עובדה, זה עזר למלא אנשים. למה את רוצה לרדת במשקל? למה לא? לא, לינוי, אל תהי קרצייה, תדברי. לינוי, מה את כועסת עליי? את קוראת לי לינוי? יכול להיות שבתת מודע, כשאת מעצבנת אותי. זה הכי פוליטיקאי, שואלים אותך שאלה, לענות בשאלה, כן? זה לא רק פוליטיקאי, כאילו די, אנחנו פה חשופות. אני לא חשופה. לא, אז דברי שנייה דוגרי, למה את רוצה לרדת במשקל? אני לא מוצאת את עצמי במשקל הזה. אני חושבת שאני נראית הרבה יותר טוב במשקל אחר. אני חושבת שאני הרבה יותר אסופה במשקל יותר נמוך. אני חושבת שאני באנרגיה הרבה יותר טובה.
במשקל יותר נמוך. אני חושבת שאני מכניסה לגוף שלי יחסית דברים לא טובים, כי אני במין כזה מערבולת כזאת לא ברורה. והייתי שמחה לצאת ממנה, ואני מרגישה שמאוד קשה לי. את מאוד. מרגישה שכאילו, יואו, זו שאלה כאילו, מה זה קשוחה? אין שאלות קשוחות אצלי. את מרגישה שבגלל שאת שופטת את עצמך כל כך לחומרה, זה נותן לך איזושהי לגיטימציה לשפוט יותר אנשים אחרים בחומרה? כאילו, את לא עושה לעצמך הנחות, אז את לא עושה לאף אחד אחר הנחות? זאת שאלה ממש חכמה, והיא goes without saying. אני חושבת שבן אדם שהוא לעצמו שם מטרות גבוהות, והוא ביקורתי כלפי עצמו, מן הסתם יהיה גם ביקורתי. אתה לא יכול לצפות מעצמך לרמה גבוהה ולהתנהלות בעולם ברמה גבוהה, ולקבל בינוניות של מישהו אחר. לרדת במשקל זה... לא דיברנו על משקל, אני מדברת בכללי. אז אני שואלת אותך, לרדת במשקל זה להיות ברמה גבוהה? לא, אבל זה לא העניין. רגע. להיות אסוף... לא, מעולה, אני אוהבת את השיח הזה. להיות אסוף ולדעת לשים גבול, וגם לאכול המבורגר, אבל לא לאכול 2 המבורגרים. כאילו, לדעת לאכול המבורגר, אבל בערב כבר לאכול מזין. לדעת כאילו לתת כבוד לגוף שלך ולא להתנהג אליו כמו פח זבל, זה להיות רמה גבוהה בעיניי. אוקיי, אני יכולה לכבד את זה. אני הבן אדם ברמה הגבוהה ביותר, אבל כשזה מגיע לעצמי, בכל רמה. כשזה מגיע ליחס שלי כלפי עצמי, אני בינונית ומטה. סיכמתי את זה. אפילו עבור עצמי. אוקיי, שאלה מעניינת. מעניין שאת אומרת את זה, סיכמת את זה מזעזע. אני אסביר גם. אני הייתי באירלנד לפני איזה חודש וחצי, חודשיים, ולבנת אורינובסקי, הידועה לשמצה. מי? לבנת. מי? אני לא חברה של שכירים. מי? את משחירה את לבנת? אין בעיה. אני רוצה להגיד משהו, היא העלתה סטורי. בקיצור, קיבלתי לבנת, אני לא חברה של שכירים, ידועה לשמצה, עושה ברדק ברשת, היא מיליונרית, היא מדברת על כמה כסף היא עושה. היא אומרת שהיא מיליונרית. היא אומרת שהיא מיליונרית, שהיא לא עושה כלום, שיש לה עוזרת אישית שעושה לה הכל, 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 וכל הזמן שלה מוקדש בלהתראיין בפודקאסטים, ובלפתח את הקריירה שלה ולהרוויח עוד כסף. והכסף שלה עושה כבר את הכסף שלה, טוב. סבבה. כן. מאוד לא עמוק. והיא העלתה איזשהו סטורי, ששלחו לי אותו, אני לא עוקבת אחריה, אני גם לא אעקוב. היא העלתה איזשהו סטורי שקיבלתי כאילו באוטוסטרדה, מלא שלחו לי את הסטורי שלה, ששאלו אותה איך את שומרת ככה על המשקל, מה את אוכלת ביום, ואז היא אמרה אני חייבת, יש לי צילום מסך, אני חייבת להקריא את זה. הופה, אין, זה מה שטוב בלזכור מה לבשת ביום שראית את הסטורי של אורינובסקי הזאת, לבנת. שאלות על הכל. מה הגובה מהמשקל שלך ואיך את שומרת על המשקל? קודם כל, מה זה השאלה הזאת? מי זה מעניין? כמה היא שוקלת? מה הגובה שלך? אני כשאני מוכרת בגדים של אימי, נגיד אני מציגה בסטורי, אז אם מישהי שואלת אותי מה הגובה שלך, אני רוצה לדעת איזה מכנס לקחת את הלונג או השורט, ברור שאני אענה, אבל לשאול מה המשקל ומה הגובה שלך סתם רנדומלית, טומטם ברמות, מי זה מעניין מה הגובה מהמשקל שלה? מה יושיית ספורט? לא הבנתי, למה זה מעניין? כנראה שהיא נראית טוב בעיני הבחורה הזאת, תרצה לדעת. אוקיי, ואז היא עונה לה ככה, בדיוק הבוקר נשקלתי ושלחתי למאמן שלי, 42.9 קילו, בסוגריים, יש לי עוד לרדת. ממשיכה הגאון, מוסיפה גאון מווילנה, איך שומרת? סותמת את הפה. ממשיכה בגאונות, מה עוזר לי? לחשוב על אנשים שמנים ובינוניים, וזה ישר מאפס אותי, גורם לי להכניס עגבניית צ'רי לפה ולסבוע. גאון הדור. עכשיו, כשאת באה ואומרת לי, שאת מתייחסת לעצמך בבינוניות, את רוצה שנדבר על זה? בטח. על הזעזוע המזעזע שקראנו ושמענו פה, שבאמת אני בטוחה שיגידו, אבל למה לתת לבמה? תשמעי, דיברנו על זה, זה חלק מהשיחה, אנחנו לא בוחרות על למי אנחנו נותנות במה, אנחנו פשוט טבעיות, אמיתיות. די, נו, זה מעניין, משהו שקשה לאנשים לראות ברשת, אנחנו אמיתיות. תודה, לא נמשיך. קשה, יש לנו מלא צופים. לא, לאנשים קשה לראות אמת.
אוקיי. לא יודעים להתמודד עם זה, אז אם נו. כבדרך אגב, בשיחת הבנות שלנו זה היה צף הרי בבית קפה, אנחנו בדיוק. דוגריות פותחות את זה פה. נכון. ואני גם לא מתביישת מאף אחד ולא סופרת אף אחד. מה אמן. את אומרת על זה? מה אני אומרת? אני אומרת, כי קודם לי יש כל... מלא. צ'יק צ'אק. קודם כל אני חושבת שגם לאכול עגבניית צ'רי ביום, זה יתייחס בבינוניות לגוף שלך, בטח. סבבה? גם אבל לשקול אני 42 קילו אני בגיל חושבת בוגר. לרשום ששמנים הם, אנשים שמנים הם בינוניים, כאילו מקסימום אני חושבת על אנשים שמנים ובינוניים, כאילו זה באמת, כל שמן הוא בינוני, סבבה? כי כנראה שאני לא רואה אותה מחצי מטר גם. זה פשוט מטריס ומגעיל ודוחה. אבל, נתתי בום במיקרופון, אז שוב אני אעשה את זה. אבל, אני ממש שונאת שיש פה אבל. סורי. אבל אני חושבת באמת אולי זה לא טוב, אולי זה כן טוב, אולי whatever, בתפיסה הבסיסית של בני אדם, ובזה את נאבקת, ובזה השיח שלנו הרבה פעמים, היא כן תופס אנשים שמנים כעצלנים. אני תופסת את עצמי... אני מסכימה עם אבל זה, החברה תופסת ככה. יפה, בול רגע, יכול להיות שגם אני קצת תופסת, כאילו הנה גם אני בן אדם עצלן, אני לא בן אדם עצלן במהות שלי, כלפי התזונה שלי והספורט, זאת אומרת שוב, כלפי הגוף שלי, אני בן אדם עצלן ובינוני, אני יכולה לגמרי למצוא את הזמן, כמו שאני מוצאת ל8,000 דברים במקביל, עם 40,000 יכולות אחרות שלי, אני יכולה להתאמן, אני יכולה לקום ולעשות לי אוכל, אני עושה לכולם אוכל, אני מרימה ארוחת ערב שישי בשעתיים לכאילו 20 איש, זה לא הבעיה שלי, ועדיין אני לא יושבת ומבשלת לעצמי, אני עדיין לא לוקחת אוכל לעבודה, אבל אם זה על הילדים שלי, אז היה לי כבר כלים מסודרים עם סמיילי ופתק. יש פה עניין שכלפי עצמי, ובגלל זה אני כן מתחברת למה שהיא רשמה, לא לאיך שהיא רשמה, לא לזה שהיא רשמה, אלא הנה ההוכחה לזה שבפרקטיקה של החיים אני תופסת את עצמי כבינונית בכל היחס לגוף שלי, ובעיניי אם לא הייתי, לא, אבל זה הפוך. זה בדיוק אני העניין. שמנה כי אני בינונית, בפן הזה. אם הייתי פה רמה גבוהה, הייתי מכינה לעצמי אוכל, הייתי נכנסת לכושר קצת יותר, זאת אומרת, הייתי באמת רגע, אני נורא, החלום שלי הוא תמיד כזה לעשות, זה באמת חלום, אני פשוט, זה באמת, זה לא אני, אז זה, כנראה אני בחיים לא אגיע לזה כרגע, אבל החלום שלי זה באמת לנסוע לאיזה שבוע התנתקות כזה, בתאילנד. ריטריט קוראים לזה, אוקיי. שכאילו הכל זה מדיטציות, שחייה בבוקר, תזונה נקייה עם שתי אננס ומנגו וחביתה חמודה הכל כזה פיין, וכאילו לנקות את הנפש ואת הגוף. מדהים, גם אני רוצה לעשות את זה, בשביל קשר לתזונה מהמם, ורזון. ואז כאילו לחזור, ואני כבר כזה מתחיל כאילו להיכנס ללופ הזה של הספורט והאוכל כמו שצריך, כי אני לא מצליחה להיות שם, אני פשוט ליטרלי לא מצליחה להיות שם, והייתי שנים, ואהבתי את זה. אבל מה מונע ממך לעשות הריטריט הזה כאן בבית? כאילו, מה מונע ממך? כי אני יכולה להגיד לך על שיש לי חסם. שאם אנחנו מדברות על שמן בינוני, אני חושבת שההגדרות האלה נטולות כל ביסוס וטמטום מוחלט, כי אני, תשאלי את ציון, נגיד בבוקר, אני עושה לי יוגורט, ואני שמה לי כזה, וצ'קוטוק, וטקטק, ובננה, ואני מכינה לי סלט עם טונה, ואני ממש משקיעה באוכל שלי. אני ליטרלי מרגישה שאני חיה איתך, כי אנחנו מתראות המון, אני יושבת איתך במסעדות, אני באה אלייך כל הזמן הביתה, אנחנו מתראות כל הזמן. נכון. אין לי מושג איך את לא יורדת במשקל. כי אני אוכלת. זו האמת. כי אני לא בגירעון קלורי, את לא אוכלת שטויות, את סופר עושה כושר, את סופר מודעת למה שאת מכניסה. נכון. אני לפעמים בא לי לפה שטויות, אין לכם בכלל שטויות לאכול. כאילו זה כזה. כי כאילו יש לפעמים, אבל כי ציון חולה חטיפים. כן, אבל גם, מה יש פה? כי פשוטו כמשמעו, אני לא מתאמצת להיות בגירעון קלורי, אני בתנועה, אני אוכלת מה שהגוף שלי מרגיש שהוא צריך לאכול, יש ימים שאני אוכלת פחות, יש ימים שאני אוכלת יותר, בהתאם למה שאני מרגישה, קשובה לעצמי, יכול להיות שבוע שאני ארד קצת במשקל, ושבוע אחריו אני אעלה קצת. מבינה אם אני ככה, אני יורדת 20 קילו. אבל אני לא עולה ולא יורדת, אני במשקל סטטי כל הזמן. יש ימים שאני נפוחה יותר בגלל שינויים הורמונליים, יש ימים שאני נפוחה פחות. That's it.
אולי בעצם, כשהייתי באירלנד אכלתי קצת יותר מאפים וזה, ודברים יותר משמינים so called, פחות שאני אוכלת ביום יום, אז אולי עליתי קילו, חזרתי הביתה, אכלתי רגיל כמו שאני אוכלת, הוא ירד, אני לא מתעסקת בזה. בא לי להגיד לך משהו שגם אמרתי לך מקודם בחדר כשהתלבשנו. התלבשתי ואז אמרת לי, וואי ליני, את נראית ממש טוב. נכון. וואי, שני דברים אני צריכה להגיד לך. ואמרתי לך, נכון, אני גם אוהבת, אני מתחילה לאהוב, כאילו. ואז איזה אמרתי כיף לך, שפתחת את זה, אני גאה בך, אני גאה בך. כאילו, לא. אני מדברת פה על הכל, אני לא מבינה מה יש להיות גאה בי, לא, משהו כי לא שאני רציתי אסתיר את זה. לדבר בשמך, אבל חיכיתי שתגידי את זה. וכאילו, אבל מצד שני, זה מפחיד אותי שאני אוהבת את עצמי ככה. כי אז אני אומרת, רגע, ואם אני אוהבת את עצמי ככה, אז אני אסתפק במועט הזה. וזה להסתפק במועט. ואז השאלה שלי, זה האמונה המקבילה שלך, להסתפק שנייה, במועט. שנייה. כן, נכון, אבל כאילו באמת אני מעדיפה את עצמי מבחינת מראה נטו, אם אפשר לנטרל רגשות. אם הרגשות שלי היו נשארות זהות, בסדר? וזה כאילו מבחינתי דילמת הדילמות, אוקיי? שאני ממש אוכלת ממנה סרטים, אוקיי? אם יכלתי להישאר באותה רמת עושר וסיפוק עצמי, 20 קילו פחות, זה מה שהייתי עושה. השאלה היא, האם אני, על הוויתורים שאני צריך לעשות, וההתפשרויות שאני צריך לעשות, כלפי אוקיי? עצמך. כלפי עצמי, בשביל לרדת 20 קילו, אוקיי? האם אני אשאר באותה שמחה ואושר? זאת השאלה הראשונה. ומה התשובה שלך? אני חושבת כי יש לך כבר את התשובה, עשית את זה מיליון פעמים. שלא, גדול יותר. אני יכולה להגיב לזה? בטח. למה שלא? פשוט תפסיקי לחשוב על תוצאה שאת אמורה לקבל, ופשוט תהי. אני כאן. לא. אני כאן ועכשיו. תשקיעי באוכל שלך. תטפחי את עצמך, אבל בלי שתהיה מטרה סופית להרזות. אין, אני לא מסוגלת. את מסוגלת, את אני לא לא. מאמינה שאת מסוגלת, שוב, את מגבילה את עצמך. הדבר הראשון שאמרת, אני לא מסוגלת, זה כי את לא מאמינה שאת מסוגלת, אבל אם תגידי לעצמך, רגע, אני מסוגלת, אני יכולה לקום בבוקר ולהכין ארוחת בוקר מפנקת וטובה כזאת, שמזינה אותי, ולפתוח את היום ככה בטוב, ואז לעשות איזה ארוחת צהריים נדירה, ובשעה 4-5 לעשות איזה קפה עם איזה משהו מתוק כזה מפנק, כדי שיהיה לי כיף כזה לעצמי, המומנט הזה, הרבע שעה הזאת עם עצמי, ולעשות שנייה נשימות, ולחזור ליום, ובערב לאכול איזה סלט ענק, שכיף לאכול סלט בערב, עם מלא מיץ לימון, וטונה, ופיתה, ולחם, ופריחית, סעת, בונה לי תפריט, אני יודעת מה לא, אני... בכללי, ופשוט להמשיך ככה את היום, בלפנק את עצמך, בלדאוג לעצמך, ומדי פעם להוציא את עצמך לטיול, כדי, את יודעת, להליכה, כדי להניע את הגוף, כדי שהמוח יחשוב, כדי להרים את ההורמונים של השמחה. כי אצלי כל הדברים האלה, רגע, סלט, הליכה, בדיוק, ואז טונה. את פשוט תחי ככה, לא. ובלי שתהיה תוצאה, לא. שהתוצאה היא שתהי כיף, שיהיה לך כיף. אצלי כל הדברים האלה מכוותים לדיאטה. מה זאת אומרת? לבחור סלט במסעדה זה כי אני בדיאטה. אבל למה שתאכלי סלט במסעדה? אני אוכלת סלט במסעדה? הרבה פעמים. רק אם זה סלט של השמחות, יש בו דברים שמגרים אותי, אבל אם אני הולכת למסעדה, קודם כל אני בודקת אם יש פסטה. זה הדבר שאני הכי אוהבת בעולם, פסטה. איטלקיה אמיתית. איטלקיה אמיתית. פסטה, אם יש פסטה, שום דבר לא מדבר אליי, רק הפסטה, תביאו לי את הפסטה. בזה אני מתחילה. מה זאת אומרת? ראשונות, בטח. ואם אין פסטה, אני בודקת אם יש צ'יפס, אני מתה על צ'יפס. אני לא אוכלת פשוט כל יום במסעדה. אני אגיד לך מה, אני חושבת כן, שאני אני אוכלת במסעדה דברים. אני חושבת שמבחינה גופנית אני במצב שאני צריכה לרדת במשקל, צריכה. זה כבר לא אוקיי, עניין של רצון. אוקיי. זה עניין שאני חושבת שאני ממש צריכה, זה כבר לא משהו רק אסתטי. מעולה, אז אם את צריכה, למה לא לעשות את זה כאילו על הצד הטוב ביותר? על הצד הצד שיגרום לך לאהוב, ליהנות. נכון, אבל זה, ואז זה מאוד איטי. ואין לי את הזמן הזה. למה? לאן ממהרת כפרה? לא הבנתי. אני בן אדם בלי סבלנות, זה ידוע. אבל ממי, אבל אין לך לאן ממהרת, אנחנו ב4 לדצמבר 2024, כפרה, אתם בת 33, מה לחץ? לאן ממהרת? מה זה עכשיו? מה שבא מהר הולך מהר, בכללי בחיים. צריך שנייה לשקוע, להסתכל על עצמי, לבחון דברים, מה נכון לי, מה לא נכון לי, להקשיב לעצמך, כאילו, יש איזה משהו במרדף הזה שלא,
לא נותן לך מקום. את היום במצב שאת לא רוצה לרדת במשקל? לא, אני לא רוצה לרדת במשקל בשום צורה. אני לא במרדף סביב הדבר הזה, זה לא ואם מעניין תעלי אותי. 10 קילו? אני לא אעלה 10 קילו. למה? כי זה לא יקרה, זה לא יכול לקרות. למה? כי אני פשוט חיה אורח חיים מאוד בריא. אני לא יכולה לעלות 10 קילו. אני 3 שנים באותו משקל. סטטי. ואת לא מעוניינת לרדת. מטורף בעיניי. אני גם לא מעוניינת להשמין. לא, ברור שלא, נו, באמת. דרך אגב, אם אני ארד ואם אני אשמין, זה לא כי ניסיתי. זה כי קרו דברים. זאת אומרת, אם אני פתאום ירזה, זה אולי כי עשיתי פתאום יותר ספורט, כי היה לי יותר דרייב, נגיד בחורף, יש לי הרבה יותר דרייב לעשות ספורט, כי אני נורא אוהבת ללכת בחוץ, בחורף, ובקיץ סכוניה דלמות, אל תוציא אותי בחוצה. ברור, בדוק. אני אלך לחדר כושר, אני אלך לאימון שלי, אין בעיה, אבל לעשות הליכות בקיץ זה סיוט. בחורף אני פתאום מוציאה את עצמי יותר, כי יש אוויר וכיף, ואני אוהבת לעשות הליכה עם שרוול ארוך, ולשים מוזיקה, זה כיף לי. אז יכול להיות שבחורף אני ארד איזה 3-4 קילו. כי הייתי יותר בתנועה. אבל לא כיוונתי ללרדת במשקל, את מבינה? כן, הבנתי, ברור. זה לא מכוון, זה תנאי החיים. אבל חשוב לי לציין שאני לא פתאום יאביס את עצמי באוכל ויעלה במשקל ויגיד הלאה בבאללה על הזין שלי. אני לא רוצה לעלות יותר. יש לך קרייבים? בטח במחזור. לפני כן? מחזור, יומיים לפני מחזור, ובולמוסים? וביום של הביות, לא, אין לי בולמוסים בכלל. אין לך בולמוסים. לא קיים. הבנתי. אין לי בולמוסים בכלל. יש לי חשקים, נגיד יומיים 3 לפני מחזור, כזה בא לי יותר פחמימות או יותר שוקולד, וביום שאני מקבלת מחזור אין לי תיאבון. כאילו, כי זה עניין של הורמונים, או לא ירד, בום, צניחה, אז את לא רוצה. וביום של הביות אני הרבה יותר רעבה. אני מרגישה גם שבא לי יותר פחמימות. אבל זה לא על בולמוס. זה אני מרגישה שיש יותר פחמימות, אוקיי, אז אני אוכל היום פסטה, ובערב אני אוכל סנדוויץ', סבבה, סגרתי לי את הפינה של הפחמימות, מדהים, יום למחרת, אני אוכל בבוקר כאילו... נון אישיו. נון אישיו בכלל, ואני לא מגיעה למצב של בולמוסים, ואני מתרגשת לספר את זה. כאילו זה מטורף. זה מדהים. זה לקח המון זמן לא להיות בבולמוסים. כשהתחלתי עם יפעת המטפלת שלי לפני 2.5, היו לי בולמוסים רציניים. מאוד קשים. שהייתי מסתירה מציון שאני אוכלת עליו שלא מעניין אותו. הייתי מחכה שהוא ילך לישון כדי שאני אוכל. או אם הוא היה נרדם על הספה כזה, רק אז הייתי הולכת להוציא חטיף. אשכרה. כן. כי הייתי עדיין בזה, אבל היום, לא אישו, אם בא לי פופקורן, אני מכינה לי פופקורן. אם בא לי לאכול משהו מתוק, אני אוכלת משהו מתוק. אני לא מתחרט על אוכל. אני לא צמה. אין דבר כזה. הייתי צמה מלא. אני לא צמה. אני פשוט חיה. אני מתעסקת בדברים הרבה יותר חשובים מזה. מדהים. כאילו, זה העניין. זה מדהים. ואני חושבת שברגע שמנטרלים, משחררים, עובדים את זה עמוק, את האישו האלה שגם אצלך קיימים, פתאום האהבה לעצמך גדלה, לא רק ברמה שאת מסתכלת במראה ואומרת יו איזה יפה אני, אלא גם ברמה הכי בסיסית של אני אוהבת את עצמי, אז אני מזינה את עצמי בטוב, ואני ברור. באהבה כלפי עצמי, ואני יכולה להגיד לך שיש פעמים, אם אני חווה חרדה, שזה גם, אני גם מאוד מבסטת את החרדה שלי היום, כי אני ממש, זה מטורף. כאילו אני אומרת לך את זה ולא מאמינה. נכון, זה אבל מאוד מטורף. היום גם אם מגיעה עליי חרדה, אני לא בחרדה מהחרדה. פשוט מגיעה, אני לא נותנת לה הרבה משקל ומקום. מנהלת אותה. אני מנהלת אותה, היא לא מנהלת אותי. אני מחבקת אותה, אני אומרת, הופה, הגיעה חרדה, איזה נחמד, היא יושבת לידי, רואה איתי טלוויזיה. ופתאום אני לא מרגישה צורך, מה שהיה מאוד אופייני בהתקפי חרדה הראשונים, לאכול כמו משוגעת כדי להסיח את הדעת. ברור. זה כזה, אוקיי, היא פה. לפעמים מדברת עם החרדה, אני כאילו אומרת, אוקיי, מה את באה להגיד לי? מה קרה? ואני ממש עושה לעצמי מין טיפול כזה, וזה פשוט מתמוסס לו, ונעלם, כלא היה. מדהים. ואני חושבת שאת לא פחות ממני, מבינה? לא, זה ברור, אבל זה... אם את צריכה ברמה הבריאותית לרדת במשקל, אין בעיה, תעשי את זה, אבל איך את עושה את זה?
מה הדרך האיך הוא לעשות מאוד, את זה? הוא קריטי. האיך הוא קריטי, ולעשות את זה מהר, כאן ועכשיו, זמין, ני. לא עבד לך כל החיים עד היום. נכון. אז תשני את הדרך. אם תעשי כל הזמן את אותה הדרך, את תגיד תמיד לאותו מקום. ברור, אין פה שאלה. אז מה אנחנו עושות? צריך לראות. צריך אתה לראות. יפה כבר, אני מרגישה. לא, אני צריך לראות. משנים את הדרך, אבל יופי. עכשיו תמצאי דרך חדשה. שעובדת. איך הדרך תדעי אם שאת זה עובד אם לא הצעת- תנסי? הדרך שאת הצעת לא רלוונטית לי. למה? כי היא לא. למה? כרגע, כי כרגע, בי היא לא רלוונטית. אני רוצה לדעת למה. אין לי להסביר לך למה, זה פשוט לא רלוונטי, זה לא עובד. זה היה כזה אבל פשוט את לא כמו ניסית. ברור שניסיתי. הלכת לטיפול? לא. לא ניסית. היה מישהו לדבר איתו שיעזור לך לנהל את האישיו הזה סביב אוכל? לא היה. אז כאילו זה, את מבינה? כן. כי זה לא רק סביב התזונה ותזונאית וספורט. לא, זה לא מעניין, זה לא שם בכלל. בדיוק, זה הרבה יותר עמוק מזה, זה לנהל את כל האישיו המטורף הזה שפשוט את חיה סביבו. ואם את לא בדיאטה ומתעסקת בו באופן יומיומי, דקה, שעתי, אז את לגמרי מתעלמת ממנו. זה או, אצלך זה או להתעסק בזה סיזיפי, או לא להתעסק בזה בכלל. נכון. זה לא אומר שזה לא קיים, האישו הזה הוא לא, הכי אישו. ברור. כאילו אני חושבת שזה מחזיר אותי לפרק עם חן קצת. בסדר, ישבתי וכאילו השתהיתי מהסיפור. מעבר לסיפור המטורף שלה. בסדר, שהוא באמת כאילו צריך להיות סדרה, סרט, לא יודעת, נראה מה נעשה עם זה. זה כאילו... קודם כל זה שהמוח שלי התלהב מזה שהיא ירדה והגיעה לאנורקסיה. זה מלחיץ אותי. כאילו שאני ליטרלי קינאתי בה. שהיא צריכה לרדת. זה הציף לך את ההפרעה למול העיניים, כמו שלי קרה. זה כזה היה, אני כאילו מרגישה שזה כזה, בא לי לשאול אותה איך היא עשתה את זה, אבל אני מבינה שאני לא יכולה לשאול את זה. כאילו, מדברת רגע את כל הלב שלי, כן? הכי כאילו, חשוף. כזה. אני לא שופטת אותך דרך אגב. לא, אני יודעת שלא. ואז מצד שני אני אומרת, אוקיי, רגע, יוסטון, we have a problem. אז הפרובלם, כאילו זה שאני רוצה לרדת, זה לג'יט. אבל איך אני רוצה לרדת, וזה שאני לא מצליחה להבין על איזה נקודה זה יושב, זה גם מלחיץ אותי. כי אני בעיה מאוד של שליטה, ופתאום פה אני מרגישה שלא פתאום, כאילו אני גם שנים, אבל פתאום זה כזה מול הפנים בחוזקה, מרגישה שאין שליטה. עכשיו אני אשתף אותך במשהו. אני בכמה ימים האחרונים, ממש עושה מלא בגוגל טיפול בהפרעות אכילה. בגלל זה גם אמרתי לה את זה בפרק. אוקיי. ואני לא מוצאת אף אחד שרגע זה ההתמחות שלו, וזה יש כאילו מה שמציעים לך, זה או באסותא יש כאילו מרכז, אסיה מדיקל זה נקרא, שם עשיתי גם את הקיצור קיבה, אז אני מכירה את זה, אז הם כאילו מציעים את המזרקים, עם ליווי וזה, אבל את המזרקים. אבל זה לא טיפול בהפרעות אכילה. בדיוק. יש לך את עוד דבר שזה היום קיצור קיבה בלי התערבות כירורגית. יש גם דבר כזה מסתבר. זאת אומרת, כל הטיפול בהפרעות אכילה לאנשים שמנים, זה טיפול בירידה במשקל, לא בהפרעות אכילה. זאת אומרת, מה שאת אומרת, זה רגע, הירידה במשקל תבוא, כשתפתרי רגע את מה שאת צריכה, זאת אומרת, עד היום התעסקת כאילו ברובד פה, אני מבקשת לך לצלול פנימה, לפתור פה, כשתפתרי פה, כל זה ירד. נכון. אני מסכימה איתך. נכון. איך עושים את זה? אני, כשהתחלתי טיפול, לא הלכתי לטיפול נקודתי סביב הפרעות אכילה. אוקיי. זה דברים שצפו תוך כדי הטיפול. כן. עכשיו, את לא בהכרח חייבת ללכת למטפל שבא ומטפל בהפרעות אכילה. אבל זה מה שמפריע לי. אז סבבה, אז יכולה ללכת, קודם כל יש מטפלים אלטרנטיביים בפרטי, שהם לא קשורים לאסיה, אסותא, שמטפלים בהפרעות אכילה. אסותא זה פרטי, כן, רק שאני אשאר קו, אוקיי. ברור. לא יודעת, חשבתי של מכבי. לא, זה של מכבי, אבל זה פרטי ב100%. אוקיי, אז לא ידעתי. יש המון מטפלים, אם במקום גוגל, תיכנסי לעולמנו היום, 2024, ותקלידי, באינסטגרם, תחפשי בשורה של האשטג, מטפל בהפרעות אכילה, או הפרעות אכילה, בום. ואז את רק צריכה לעבור אחד. אני עושה עכשיו ניסוי לייב. אוקיי, את רק צריכה לעבור אחד, ולראות אם יש מישהי או מישהו,
אמרנו שהאמירה- השטג, הפרעות אכילה, טיפול. טיפול בהפרעות אכילה, טיפול, כל מיני כאלה. הנה, אני תחפש איתך. מלא. תזונאית קלינית, הפרעות אכילה, אכילה רגשית, תזונאית דימוי קלינית. גוף, דיאטנית, נטורופטית, אכילה קשובה, נטורופתיה, זה ממש מדהים. פסיכותרפיסטית, מומחית להפרעות אכילה ולירידה במשקל. מחברת הספר, טוב, אני לא אגיד. אבל יש פה, מה ההבדל בין בריא לדיאטטי, הפרעות אכילה וירידה במשקל, שבירת מיתוסים, נראית מדהימה. מי זאת? שלחי לי. אני ממש עכשיו שולחת לך. מדהים. לא חסרים מטפלים, במיוחד בעידן של היום, כשהרפואה האלטרנטיבית נותנת קפיצה מאוד משמעותית, ויש כל מיני דרכים לדבר עם אנשים, זה לא חייב להיות הפסיכולוג הקליני. ברור. זה יכול להיות, יש ריינג' רחב, יש טיפול בהילינג. טוב, אני אבדוק את זה ואני אמשיך לעדכן. וטיפול בטטה הילינג, ומלא, כאילו, מלא דברים, שבאמת הם פתירים, כאילו, זה פתיר. טוב. פשוט אבל מרגיש שאת מפחדת, ואת ממש מסתייגת, כאילו. אני לא מסתייגת, אני ממש רוצה את זה, אני פשוט חושבת שאני קצת באה ללכת למוסדות המוכרים של קופת חולים, בית חולים, ואולי קצת קשה לי עם טיפול כזה של מישהו מהאינסטגרם, מבינה? מרגיש לי שאני, זה מיועד לכישלון. המטפלת שלי, אני חיפשתי אני יודעת. באינסטגרם חרדה, ומצאתי אותה באינסטגרם. אני יודעת. אז כאילו, לא, אני מבינה בראש שזה דבילי, אני פשוט מרגישה שעל זה יושב. אבל בסדר. שאת חייבת שזה יהיה עם מרפאה, עם בירוקרטיה, עם תפסיקי להתייחס לעצמך. בא לי אשפוז יום להפרעות אכילה. הבנתם מה אני מתכוונת? בוויז'ן, לא באמת. הבנת מה אני מתכוונת? לא, את אומרת פה דברים מאוד קשים. אני יודעת, אני מרגישה שאני סייקו, שאני לא אצא מהלופ הזה בחיים. שאגב, הלוואי ואלה יהיו הצהרות שלי כל החיים, כן? חותמת על זה עכשיו, אבל כאילו באמת. אבל כאילו עדיין, אני רוצה לטפל בזה. לא, אני לא חותמת על צרות כאלה, זה צרות ממש גדולות. אל תמעיטי מזה. זה ממש דרמטי מה שאת אומרת פה. ממש, וחשוף, ומרגש, אבל זה דרמטי ממש. בסדר, אבל בואי נצא עם תקווה. יש פה מלא תקווה, והתקווה העיקרית היא ש... את יודעת מה אני תמיד אומרת לעובדים שלי? אתה יודע מה ממש טוב בלהיות למטה? שיש לך רק איפה לעלות. ממש משפט המאה, את המצאת. ממש המצאת. לא המצאתי את זה. אני צוחקת. מה יולי? תצללי. I will. יפה שלי. את יודעת מה? אני חייבת להגיד את זה. יש לנו זמן. אני חייבת להגיד את זה. לא, ברור שיש זמן, ראיתי רק שאת אומרת להגיד את זה, אני אסיים את הפרק לפני. לא. כי כשאנחנו דיברנו על אימהות, בפרק על אימהות, כן. אז את ישבת פה חזקה, איתנה, אומרת לי, מדברת איתי, אנחנו נפסיד אם לא תהי אימא. נכון. ולמה צריך להיות אימא? לא חס וחלילה מזלזול, אני ממש כאילו, אני נותנת כאילו פריב. כן. הבנת? ממש עמדת פה איתנה, וממש עשית לי טיפול וריפוי בעיסוק. אבל זה לא אותו דבר. רגע. כי זו הייתה נקודת חולשה שלי שהצפתי בפנייך. אבל עכשיו, יש פה נקודת חולשה, את נעה באי נוחות במקומך, כל הפרק חיים שלי, או מהרגע שהתחלנו לדבר על הדבר הזה, ואת לא נפתחת עד הסוף. אני לא נפתחת עד הסוף? את לא נפתחת עד הסוף, את מחכה לעשות הכל, כדי שנסיים את הפרק הזה, כדי שלא תצטרכי להתמודד עם דברים קשים. תגידי. או לדבר, אני רוצה שתגידי לי מה הסיפור. יש משהו שאת לא אומרת. יש משהו שאת לא אומרת. יש משהו שאת מסתירה. בן אדם לא נע באי נוחות ורק מפחד מהשאלה שתבוא. מסתירה? לא מסתירה, או לא אומרת. לא מסתירה, לא אומרת. יש משהו, למה את כל כך מפחדת לאהוב את עצמך? למה? למה את כל כך מפחדת לאהוב את עצמך? אני אוהבת את עצמי. לא עד הסוף. כן, לא, אני אוהבת את עצמי. למה את מפחדת לאהוב את עצמך עד הסוף? למה את מפחדת לאהוב את עצמך ככה, כמו שאת נראית ככה? כי אני לא אוהבת את זה. מה? אבל את אמרת שאת מתחילה לאהוב את עצמך וזה מפחיד לא, אותך. לא, כי אני באמת חושבת שרגע מבחינת אנרגיה, כאילו חזר לי הביטחון. אני אגיד לך מה העניין, אני חושבת שעברתי כזה מסע בחודשים האחרונים, גם בלי קשר של חודשים כמה קשים, כאילו קצת קשים כזה,
ואין לי את הבגדים שלי, ופתאום גם עליתי במשקל, כי הכל כזה קשה, וזה מן הסתם התסמין הראשון שעולה, ואז גם הבגדים שלקחתי איתי לא עולים עליי, אז כזה הכל כאילו היה מגעיל סביב הדבר הזה, סבבה? ועכשיו כזה, קיבלתי בגדים, וכזה, יש לי עכשיו כזה מה לי ללבוש, ואני מרגישה עם עצמי הרבה יותר בטוב, ואני גם עושה את הדבר הזה של המול מראה, מה שאמרת לי, וכאילו אני מתחילה לדבר לעצמי. כאילו, אני אמרתי לעצמי, תהיי המנטורית שאת לכולם, תהיי לעצמך. ואני עושה את זה, וזה עובד. אממה, אני הבעיה הכי ריאלי שתכירי. אז באותה נשימה של כרגע זה הגוף, זה הראש, אתה הראש, אתה השם, אוקיי? זה מה יש. אז אני אחיה איתו בשלום, ואני מתלבשת פיין, ואני מתלכת בעולם כאילו, עם אמא שלי, אם לא של אבא שלי, סבבה? ככה אני חיה את חיי. אבל, כאן, שמבחינתי זה דווקא לקלף את כל הקליפות, אני אומרת לך, אני לא מרגישה בנוח, אני רוצה לרדת מינימום של המינימום, אני גם אומרת 20, ואני אומרת לעצמי, באיזה סרט את חיה, את צריכה 40, אבל סבבה. כאילו, אז בא לי יותר. אגב, בא לי יותר, כמו שביום שקניתי את הרכב שקניתי, רציתי כבר את הדגם הבא. בא לי יותר כמו ביום שנכנסתי לבית שאני רוצה לגור בו, אני כבר חושבת על הבית הבא. זה האופי שלי, אני לעולם לא אסתפק במה שיש לי, מהמקום הכי בריא בעולם, לא ממקום... את בטוחה שזה ממקום בריא? הכי בריא שיכול להיות. Okay. ובגלל זה אני אומרת לך, אני לא מגעילה את עצמי. אני לא במצב שאני עושה סקס בחושך. אני לא במצב שאני מתקלחת בשקט. אני לא במצב שאני לא יכולה להסתכל על עצמי. אני אוהבת. אוקיי. אני חיה חיים דואליים. אני מצד אחד אוהבת, מצד אחד ממש רוצה לרדת 40-50 קילו, זה גם בסדר. שימי לב, זה עולה ועולה, כן? לרדת, ואני כאילו, אני באמת, אני לא בטוחה אגב שבפחות 40 קילו אני אראה יותר טוב. ואני גם הפעם לא ארד אותם, הנה, יכלתי לעשות סיוון אופירי ב-40 פעמים גם, כבר. וזה קופץ לי השד הזה. כי אני יודעת שאני ארד את ה-20-30 קילו עם סיוון אופירי בקלות, ואני נכנסת לזה מחר בבוקר ואני על הוואן. אבל זה לא משרת לי את כל המטרה שלי, כי המטרה שלי בסופו של יום הייתה לרדת את זה בצורה בריאה. מבינה מה אני מתכוונת? אחרת הייתי עושה סיוון אופירי. אם באמת מעולה, זה מה שחיכיתי לשמוע. ברור, אז בגלל זה אני ממש לא מסתירה שום דבר. והפריע לי השתיקה. כי אני עם עצמי בימים ממש מבולבלים סביב הנושא הזה, וזה באמת, באמת, כאילו, כל מה שאמרת אני מסכימה איתו. לא מתנגדת לשום דבר שאמרת. אני לא חושבת שאני מסתירה שום דבר, ההפך. שמתי פה באמת הלב, יותר מזה. להפך, אני עכשיו מרגישה, אני פשוט הרגשתי ששתקת. לא, כי אני בסרטים עם עצמי, איך מגיעים לדבר הזה? אני מרגישה שטיפול one on one, אני צריכה אותו, בלי קשר. בשנייה שיתפנה לי אני אלך לאחד, אני רוצה את זה. זה לא העניין, אני לא מתחמקת מדברים כאלה. זה לא רק לאכילה, זה בכללי, לחיים. לא, זה גם אימא'לה, איזה כיף כיף זה. אימא'לה, זה כיף, זה הדבר הכי טוב שתוכל לתת לעצמך. כן, גם פחות יכול על שלם. וואו, איזה סתם אושר. החמוד שלנו. להפך, אני נהנה להקשיב לך. לא, אבל זה באמת, זה לא אותו דבר. אבל זה לא אותו דבר, זה צד ג' וזה מישהו רגע שיש לו תובנות, ויש לו חוכמה וניסיון, ואין עניין. זה מדהים. אבל אני מרגישה שלדבר הזה, אני צריכה טיפול קצת יותר מקיף. אני צריכה מישהו שיקח אותי מאלף עד תף, יוציא אותי באוזן לאימונים, עד שרגע יניע לי את המהלך הזה. מבינה? כן, אני מבינה. אז זה כזה. ואין מקום כזה. אתה רוצה שאני אקח אותך איתי לאימונים? את לא תוכלי אבל חיים, כי יש לך לוז ממש צפוף עם כל הרצון הטוב. נכון. כאילו רק אם תגיעי אליי לבוא כשאני מתאמנת. את מבינה? מה שגם לא יכול לקרות, כי גם הלוז שלי מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. אז זהו. אני מעריכה את זה. אני מעריכה אותך. ואחלה פרק. I love you. I love you too. See you next week.